למשחק הזה קוראים מיטב הלעיתים. איך שזה עובד, המבוגרים כאילו אולי זוכרים שפעם היו דיסקים והיה כל מיני אוספים. והיה כאלה תוכניות, כאלה פרסומות בטלוויזיה לאוספי להיטים בנושאים מסוימים. אז עכשיו איתי ואור הולכים להתפרץ לשידור ולהנחות פרסומת לאוסף שירים בנושא מסוים שאתם תכף תיתנו, וניצן ומור הולכים לשיר חלקים מהשירים האלה בליוויו המוזיקלי של דניאל חפון. בשביל זה אני צריך רגע איזה מתנדב שיצטרך באופן אמיץ לענות לי על שאלה אחת. זה לא יש לחבר, זה שאלה אחרת. רגע, אוקיי, כן, מישהו. הלאה. יש כזה בן דוד? יש בן דוד. מה הוא עושה בחייו? ביד. אוקיי. לא, עשינו את זה יותר מדי הערב. מה, אבא שלו עושה בחייו? צלם. צלם, אוקיי. אז אנחנו הולכים לשמוע, לראות עכשיו קטעים ולראות שידור מתוך אוסף שירים בנושא צלמים. תודה רבה שהצטרפתם אלינו, מצטערים להפריע לכם באמצע שידור של תחרות הספורט העולמית, פשיטת מילים למרחק. היום אנחנו רוצים למכור לכם את מיטב הלעיתים, שירי צלמים. אספנו לכם בערך, אפרוקסימטלי, 1,500 שירים. ואותם שמנו על 64 דיסקים בשני צדדים. עכשיו, אני אגיד לכם את האמת, אני אוהב צלמים. כבר... כבר משנות ה-60 אני זוכר איך בארץ ישראל, שירי ארץ ישראל הישנה, שבאו וצילמו וקומפוזיציה מדהימה של הגליל והגולן. אך, כן, אני זוכר. זה מזכיר לי את שיר מספר 32, שיר ארץ ישראלי ישן. הגליל והגולן בעין עדשתי. צטלנים, אני אומר לך, אתה נכנס, אתה רואה אנשים גלגלים לך על הקופה, נופל בין המסתובבים האלה, איפה שכל החלב נופל. אני זוכר, אני לא יכול לשכוח. לא יכולת אף פעם למצוא את הדמות שלך. היה בא, נופל לך איזה רסטפארי, בא, לוקח. גול. זה מזכיר לי את השיר הבא שאנחנו נשמע. שיר הרגל. שיר הרגל, הצלם שבקיבוץ. רסטפארי! I'm talking to you now. בוקר טוב לכולם כאן בקיבוץ. לשיר להם את השיר של הצלם, הצלם בקיבוץ. רסטפארי, הצלם, הוא הולך מצלם מושלם, אבל הוא שכח לשים את העדשה. הוא היה משתול מאוד, ג'אמן. שכחתי על מה אני אמור להשאיר לך. זה מזכיר לי סיפור שהיה לי עם אבא שלי.
הסיפור. הצלם קראו לו רוני מטרידני, והוא בדיוק עכשיו הורשע בעבירת אונס על קטינה. שמעת? זה נשמע מאוד מתאים לרוני מטרידני, אני מכיר אותו עוד מאז הגן, היה מטריד את הגננת. אה, אתה והוא, זה גם? אתה לא רציני. אין לנו קשר חוץ מקשר דם. טוב, ספר לנו, מה עוד הכנת לנו היום? אני הכנתי לכם בובה, בובה של שיר ישכנע אתכם לקנות את כל האוסף שלנו, מזכיר לכם 1,500 שירים. 64 תקליטים. שיר מספר 1,113. שיר המזרחית של משה פרץ. וואי, או מושיט פרץ? לא יודע. לא יודע, כל הפמיניזם היום משופטים. לא שופטים, לא שופטים. שיר המזרחית. כן, אני צלם, כן, אני צלם. ללכת לצאת מהבתים, לייט נייט של מוזיקה טובה, היינו איתכם ועכשיו בחזרה לפשיטת מילים למרחק.